מעשינו כוננו בינה עבודנה אלינו עלינו, מעשינו כוננו עלינו, מעשינו כוננו. ידוע, יש מחלוקת הרמב"ם והרמב"ן. אז בספר המצוות, במצוואי, דעת הרמב"ם, שתפילה היא מן התורה. דעת הרמב"ן, שתפילה היא מדרבנן. דעת הרמב"ם זה מדאורייתא, תפילה אחת ביום. הוא דורש, הגמרא בתענית אומרת, הוא לא עובדו בכל לבבכם. איזה עבודה שבלב, הווה אומר, זו תפילה. תפילה היא נקראת עבודה שבלב. עכשיו, גם הרמב"ן מודה לו שבעת צרה יש חיוב תפילה מן התורה. הוא מביא את הפסוק פרשה שלנו, פרק י' פסוק ט', כן. וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושנתם מאויביכם. אז בעצם התורה מדברת, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. אנחנו נמצאים בתקופה הזו כבר 2.5. מלחמה על הצר הצורר אתכם. השתגעו העולמות, הפסקת אש, לא הפסקת אש. השתגעו המוחין, אנשים לא יודעים כבר כן, לא, כן, מה יהיה, לא יהיה, כן יהיה. כן הסכם, לא הסכם, אורניום, יביאו את האורניום, לא יביאו אורניום, לא יודעים כלום. כן. אף אחד לא יודע כלום, כולל טראמפ. לא יודעים כלום. יש עניין שאגב, זה דבר שאדם צריך להכיר בעצמו, שאת רוב הדברים הוא לא יודע, זה חשוב. אנחנו לא יודעים הכל. לפעמים בן אדם חי בתחושה שהוא יודע, אנחנו לא יודעים. חשוב מאוד. זה גם מבוא להצלחה. הרבה פעמים אדם עושה מהלכים, כי ההנחות יסוד שלו, אוקיי, זה ככה וזה ככה וזה, זה לא נכון. הוא חשב שזה ככה. וכל הבניין שהוא בונה, הוא בונה אותו על יסודות לא אמת. כל אדם שהולך על פי חוכמתו, יכול להגיע לנזק גדול. בכל אופן הוא דורש פה על הפסוק, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. אומר הרמב"ן שבעת צרה לכל הדעות תפילה זה דאורייתא. אז כתוב, והראותם בחצוצרות ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם ונושעתם מאויביכם. כן, בבקשה, מה תרצה? זאת אומרת, יש מצוות עשה מן התורה לכל הדעות להתפלל בעת צרה. אז אומר הרבי מקלויזנבורג, שפע חיים הקדוש, יש ירושלמי ברכות, פרק ד' הלכה ד', שכל הדרכים בחזקת סכנה. זאת אומרת, הדרך זה דבר שהוא בחזקת סכנה. מאיפה אדם יודע מה ילד יום? אדם לא יודע מה ילד יום. איפה אדם יודע מה יהיה? אפילו אדם הולך לישון בלילה זה בחזקת סכנה. סיפרתי לכם מקרה מאוד מאוד ככה מרשים, על אדם אבא שהילד הזה היה לו חס ושלום מוות בעריסה. תינוק כמה חודשים מוות בעריסה, זה לא פשוט. וילד הזה צעיר מאוד, לא זוכר את השם שלו, הוא, לעילוי נשמת אח שלו, שמע ההורים מדברים, משפחה קשת יום, שההורים רוצים לעשות הכנסת ספר תורה. אז זה עולה הרבה כסף, אין להם. והילד שמע מזה, ראה בערך, שמע 100,000 שקל, פתח את הקופה שלו, יש לו קופה של ילדים, 200 שקל היה שם אולי. והוא החליט שהוא הולך, עושה לאח שלו ספר תורה, במשך 3 שנים הוא אוסף הילד הזה, מתחת לגיל 13, אוסף בקבוקים. 3 שנים, עם כמה חברים, הביא למעלה מ100,000 שקל. כן, הביא להורים שלו, קצת פה, קצת שם, ועשו ספר תורה לאח שלו, שמת מוות בעריסה. זה מראה לך מה זה כוח של רצון, של העסקה למצוות. תודה רבה. ברוך אתה אדוני, לנו מלך העולם, בורא עצי בשמים. אז זה העניין של תפילה בעת צרה. והיות והיום הכל בחזקת סכנה, אז התפילה היא מדאורייתא. זאת אומרת, לא רק לדעת הרמב"ם בספר המצוות בהלכה, גם לרמב"ן שמשיג עליו, הוא כותב תפילה דרבנן, אבל בעת צרה והראותם בחצוצרות, אנחנו רואים. אז התפילה היא תפילה מדאורייתא. והגמרא דורשת בברכות, ואנחנו מכירים את הגמרא הזו בדבר, קירום זולות לבני אדם, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. מה עומד ברומו של עולם? רש"י אומר כגון תפילה.
שהגמרא לא אומרת מה. כגון תפילה. כמה אדם צריך להרגיל עצמו תמיד, תמיד, תמיד להיות בעל תפילה, בכל עת, בעיקר בדרכים. זה משנה חיים. בין אנשים שעושים ואז מתפללים, לבין אנשים שקודם מתפללים ואז עושים. ויכול גם אדם בלב, לעשות תפילה בלב, אבל העיקר שיקדים תפילה לכל עניין ועניין. כשאדם מקדים תפילה, יש לו סייעתא דשמיא. כשאדם לא מתפלל על דברים, אז הוא הולך אחרי חוכמתו. ורוב בני אדם בעולם הזה, הנפילות גם של הגדולים ביותר, זהו בגלל שהלכו אחר חוכמתם. ואז באה התורה, פרשת בעלותיך, פתאום יש נונים הפוכים, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, ומא אדוני ויפוצו אויביך ונוסו משנאיך מפניך. נהוג לומר פסוק כזה שלוקחים ספר אל ההיכל. כשמחזירים ספר אל ההיכל נהגו ישראל לומר, ובנוחו יאמר, שובה אדוני רבבות אלפי ישראל. אז שני הפסוקים האלה, הגמרא במסכת שבת, בדף קט"ו עמוד שני, אומרת שדינם כספר שלם. יכול להיות קטנאים שם, דעת רבי יהודה הנשיא, הם דינם כספר תורה שלם. בסוד חצבה עמודיה, 7. אז באמת כמה יש לנו שביעיות תורה? 7 שביעיות. במקום 5 חומשי, אז 7 שביעיות. חומש ראשון, חומש בראשית. חומש שני, חומש שמות. קורא לזה חומש, כי אנחנו ככה רגילים. חומש שלישי ויקרא, חומש רביעי במדבר עד ויהי בנשוא, חומש חמישי ויהי בנשוא, חומש שישי ויהי בנשוא, סוף שלו עד סוף במדבר. חומש שביעי, ספר דברים. מה שונה הפרשה הזו, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, מה זה הפרשה הזו? והפרשה הזו היא מעין תפילת הדרך, שמשה היה מתפלל בדרכים. ובפרשה שלנו אנחנו לומדים על פי אדוני יחנו ועל פי השם ייסעו. שכל החניות של עם ישראל במ"ם בית המסעות במדבר היו על פי השם. כותב דגל מחנה אפרים, רבנו אפרים מסדילקוב, שהמ"ם בית מסעות מכוונים כנגד מ"ם בית מסעות שאדם עובר בעולם הזה. כל אחד מהרגע שהוא יוצא מהרחם, יש 2 מסעות שאנחנו יודעים אותם. מתוך המ"ם בית יש מ"ם מסעות, יש 2 מסעות ידועים. לכן משה היה בהר סיני 40 יום, כנגד אותם מסעות לא ידועים. 2 המסעות הידועים זה קבר וקבר. יציאה מן הרחם, שהוא נקרא קבר, כידוע. ממתי נקראת החכמה לחלל שבת עבור היולדת? מי שיפתח הקבר, זה הרחם, נקרא קבר. ולמה קוראים אותם ילדת חכמה? אז אמרו חכמים בהלצה, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. לכן המילדת קוראים אותה במשנה החכמה. חכמה זה מילדת, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. אז המסע הראשון זה שהאדם מגיח מהרחם לעולם הזה. כנגדם אמר דוד המלך שירה, כנגד 5 עולמות שדוד היה בהם. אז אחד מהעולמות היה ברחם, יצא לאוויר העולם ואמר שירה. והמסע האחרון, שגם כולם יודעים אותו, קבר. לוקחים האדם לקבר. יש הגר"א כידוע מפורסם, הוא מספר קצת על המסע של הנשמה שלוקחים, לא ידעו מאיפה, אבל נניח מהבית לקבר. ועוברת הנשמה, כי זה תהליך, יש אנשים חושבים שמיד עולים לבית דין של מעלה ומתחילים, לא, זה תהליך. אפילו שמואל הנביא, הגמרא מסכת שבת בדף קנ"ג למעלה אומרת, ששם הגמרא שואלת איך בעלת האוב הטמאה הצליחה להוריד את נשמתו לדבר איתה. איך יכול להיות דבר כזה? בסדר, לשאול המלך יש שאלות בהלכה. אז הוא לא מצליח לדבר באורים והתומים, והוא לא מצליח... אבל איך הוא יכול להוריד את נשמתו של שאול המלך במעשה אוב, שזה כשלעצמו איסור תורה, ולכן גם כן הוא קיבל עונש, ולמחרת הוא נהרג במלחמה עם הפלישתים. נפל על החרב, בכלל יש בזה סוגיה, יודעים איזה הרבה עניינים שאדם בגרמה, מתאבד בגרמה. סוגיה של שאול ויונתן. אבל איך שלא יהיה, הוא מוריד את שמואל, כן? סוגיה של שאול לגבי הגרמה של זה, אבל הוא מוריד את שמואל. איך יכול להיות שבעלת האוב הטמאה תוריד נשמה של צדיק שהוא שקול כמשה ואהרון? הלא אמרנו שצדיקים, נשמתם גנוזה תחת כיסא הכבוד. אומרת הגמרא זה בשנה ראשונה. שנה ראשונה לפטירה של הבן אדם, גם האדם צדיק כשמואל הנביא לא מגיע לגן עדן עליון. בסוד 6 חודשים בבשמים, 6 חודשים בשמן המאור, 6 חודשים בבשמים תברוקי אנשים. שהנשמה מתעדנת לפני שהיא באה אל המלך. לא תבוא אל המלך כי היא חפץ בה המלך ונקראה בשם. אז יש תהליך שהנשמה עוברת עד שהיא מגיעה לחלק שלה למעלה. וגם בשבעה זה תהליך. ואז הנשמה היא מנותקת מן הגוף, היא מסתכלת בכל ענייני העולם הזה, והיא לא יכולה לממש שום דבר. ואם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בו זבוזו לו.
עכשיו הוא רוצה למכור את הכל, אבל זה כמו ששבנה והילל, מה יעשה עכשיו? ידוע רבנו כותב, יש לו תורה קטנה בליקוטי מוהר"ן, אם היו מביאים מת לעולם הזה לכמה רגעים, ודאי היה מתפלל, יפה יפה. היה מתפלל טוב, היה מבין, כי הוא יודע מה עיקר ומה טפל. הוא יודע שבעולם הזה הכל נתון בערבון. הכל בן רגע. יכול להילקח מן הבן אדם, בן רגע. ולכן... איזו השתדלות יותר גדולה מההשתדלות הפיזית? בהחלט. ועל זה אני רוצה לעורר. אז יש לנו את פרשת ויהי בנסוע. אז ידוע נועם אלימלך על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו כל החניות של האדם בעולם הזה. מתוך בית מסעות 2 אנחנו יודעים. יציאה מהרחם, אדם התחיל את המסע שלו, זה אלוקות. כאילו, סמוי, זה סוד, כל הסמוי מן העין יש בו ברכה. מה קרה ברחם הזה ב9 חודשים? תן לבן אדם לעשות מה שהיה ברחם ב9 חודשים, מיליארד שנה הוא לא יכול לעשות. טיפה אחת, טיפה, שצריך לראות אותה במיקרוסקופ, זרע וביצית, ביצית מופרט, זה הסיפור. ביצית מופרט, טוב, גם היצירה של הביצית זה גם אלוקות כשלעצמו. ותוך 9 חודשים, מיטה אחד יש לך התמיינות של טריליוני תאים. עכשיו, כל תא בפוטנציאל שלו יכול להיות גזע המוח או ציפורן או שערה בגבה. יכול להיות הכל. עכשיו, עזוב איך הוא נהיה. רק חלוקת תפקידים. מה, יש להם מספרי ברזל, מי, איפה, מה, איך הם עושים? למה לא יש 2 גבות, 2 אצבע, 2 זה? איך זה יודע, זה תפוס? איך יודע, זה מה התפקיד שלו וזה איך התפקיד שלו? ואיך לפסול את המראה שלו לפי סוד הנשמה שלו? זה מסובך מאוד, חבר'ה. כן. אז עסקתי איתכם בסוגיה של תאומים, כן, תאומים מסוימים, חייטון, ירושה, ועוד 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 הרבה סוגיות בהלכה, בעקבות כל מיני עניינים שיש לנו היום, שדברים מתפתחים, לקיחת זרע מאדם אחר המוות שלו, על מנת שהילדים יוכלו לקיים פרו ורבו. לא היה דור כזה. בשנתיים וחצי האחרונות, כמה אנשים, כמה הורים, שרוצים שיקחו זרע מן הילדים שלהם כדי שיוכלו לחיות. אז בכל אופן, ב9 חודשים, מי יתנני כי אחרי קדם, אמר איוב, התהליך שם הוא תהליך של אלוקות. תמיד אדם יזכור מזה. כמה אדם מוכן לשלם, תחשבו, זה דברים כל כך פשוטים, פתאום הם כל כך נעלמים מאיתנו. כאילו, דיברתי עם בן אדם שהוא הולך לעשות דיאליזה. זה לא דבר נעים. בן אדם הולך לעשות דיאליזה. פלל על דורון שלנו, שבעזרת השם שלו רפואה בכליות, או גם כן הרופאים אומרים עניינים, אבל דורון יהיה לו בעזרת השם רפואה. אמן. לא יצטרך דיאליזה. אמן. אדם הולך למכונה גדולה, כל אדם שלו מתחברים לו, כל הזמן יש לו ביד, כי הוא צריך, יש כאלה עושים כל יום אפילו, שמרחם. עכשיו צריך ללכת, כל אדם שלו יוצא ונכנס, זה בלגן. אתם יודעים מה זה דיאליזה שמרחם? הוא רואה, הוא רק מזה אנשים מתעלפים. הוא אומר, מה זה כל זה היה בגוף שלי, איך זה יוצא, איך זה נכנס, מאיפה זה בא, מאיפה זה הולך, מה קורה פה, הוא לא מבין, וזה מסנן לו, וזה... כמה מכשירים שלא תעשה, זה לא כמו הכליות. 2 איברים, 4 אצבעות, גודל שלהם, כמו איזה בוטן גדול כזה. 2 כליות כאלה. ככה כזה. יותר קטן מזה. מסננים לך כל יום, את הדם שלך, ברוך השם, איזה חידושים, איזה פלאות, זה פילי פלאות. זהרו ממלח, אל תאכלו הרבה מלח. אנשים, זה מזיק אותם מאוד, הם לא יודעים, העניינים האלה, בני אדם לא מבינים כמה צריך להיזהר ממלחים. המלח הוא בחינת דינים. היום אנשים אוהבים כל החטיפים האלה, והם לא יודעים מה הם עושים לגוף שלהם. היום זה הכל מרוכז. היום ילד אוכל היום ביום כמות סוכר, מה שפעם היו אוכלים בחודשיים. כי הכל היום, הכל, איפה פעם היה כאלה חטיפים ממותקים וכל לא היה דברים כאלה. לא היה. וזה נזקים אדירים היום שנגרמים לילדים בגלל גם כל המלוכים האלה. בחטיף אחד של דוריטוס יש לך כמות מלח שפעם ילד היה אוכל את זה בחודש וחצי, אם בכלל. היום זה, הוא לא התחיל את היום היום בלי שקית של כמויות של מלחים, וזה פשוט התעללות, זה פירוק של הכליות. ואז האדם הוא לא זך ונקי, כי קדושה אוהבת נקיות. ומפה מתחילים, כל החולאים מתחילים מזיהומים. כי כל העניין של הגוף תמיד יש בו חולאים, גם יש תאים סרטניים כל רגע.
המערכת החיסונית מנטרלת אותם. כי כל הגוף, כל העניין שלו זה בירורים של פסולת. כל אדם בירורים של פסולת, כי העבודה של יום חול כולל הגוף זה פסולת מתוך אוכל, והעבודה של שבת זה אוכל מתוך פסולת. לכן בשבת ההתעסקות היא ביטוב, לזה התבטאו, כי אדם לא מבין. מה עכשיו האפונה ואורז, כי כל העניין של שבת זה מראה לעליונים. בשבת כל ההתעסקות זה לקחת את האוכל מתוך הפסולת. העבודה של יום חול זה לקחת את הפסולת מתוך האוכל. רבי יובל, זה חידוש של רבי יובל. התפפלנו, אתה לא זוכר, אתה זוכר? זה מרבי יובל. אתם מבינים? אז בא אליי בן אדם, שהוא צריך לעשות דיאליזה. ואני לעצמי חושב, אני אומר, מה זה כזה קל לבורא? כי הרי הבורא עשה 2 כליות מכלום. הבחור הזה בן 50. לפני 50 שנה הוא היה בבטן של אמא שלו, והשם עשה לו 2 כליות מכלום, חדשות. מה זה בשביל הבורא לעשות לו כליות עכשיו? זה כלום, שום דבר. צריך להתפלל. זאת אומרת, מי הקדימני והשלם? לפעמים אדם מתפלל, אבל הוא חסר ביטחון. מה יכול להיות? מה זה יקרה? שכחת מה היה ברחם? יש לו חולי, הלך לו הסחוס. כן, אבל השם עשה לך סחוס חדש לפני כמה שנים שהיית ברחם, מה זה בשביל השם? צריך, בסוף אין יש מאין, זה הכל מה שאתה, השם כבר היה צדיק. הכל היה, תתפלל. אותו דבר גם העניין של הלימוד. מה העניין שמלמדים ומשכיחים? הכל היה. למה השם עשה ככה? כי הכל נגיש, הכל קל. ולכן הגישה היא צריכה להיות שאדם מתפלל להשם, מה זה באמונה וביטחון? בצורה הכי פשוטה. זה רק העניין, האם השם רוצה או לא רוצה. ואז ממילא אם לא רוצה, אז גם אני לא רוצה. ועל זה הוא מתפלל. הוא מוריד את רף הציפיות שלו, ואז התפילות הן פועלות חזק בשמיים. אז אני הסתכלתי על אותו בן אדם, הוא עושה דיאליזה, מה זה מסובך הדבר הזה? ואמרתי, איזה כליות, כמה צריך להיזהר. להיזהר מהמלאכים האלה שאוכלים. ואני לא מבין את הסוגיה פה, מה זה פרשת ויהי בנשוא, דינה כספר שלם. עכשיו יש כלל בהלכה. ממתי בספר יש קדושה שמצילין אותו מפני הדלקה? שולחן ערוך סימן ש"ד. אם כתוב את הפרשה ויהי בנשוא. לא כתוב פרשת ויהי בנשוא. לא כתוב. כמה אותיות יש בפרשת ויהי בנשוא? כמה? פ"א אותיות. פ"א. 85 אותיות. עכשיו יש כלל בספר תורה, יש לו 3 דרגות. לפני, ספר תורה לפני שיש בו 85 אותיות, לפני, יש בו 85 אותיות, והוא שלם. אז אלה 3 דרגות שיש בספר תורה לפני, 85 אותיות, שלא צריך אפילו להציל אותו מהדלקה בשבת, כי בשבת לא מצילים מפני הדלקה, שמא תבוא לכבות. 85 אותיות שמצילים מפני הדלקה, ועל זה אמרנו חידוש, ידוע בגמרא למה רב פאפא נקרא פאפא? מה זה רב פאפא? השורש של השם של רב פאפא בגמרא נחצה מהפסוק פה אל פה אדבר בו. על מי כתוב פה אל פה? משה רבנו. בעצם השם מגלה את הסוד, למה אני מדבר עם משה? גם אני רוצה שידברו איתי משמיים, אבל לא זוכים. למה משה השם מדבר איתו? כי הפה שלו שמור והברית שלו שמורה, יש 2 פיות. ידוע שפי החותם למטה גם נקרא פה, ברית נקרא פה. לכן 85 גמטריה מילה. מילה. ולכן מילה יש למטה. אתה יש לך מילה, מילה שלי זה מילה. מי שלא מקיים הבטחה, הוא כאילו פוגם בברית. לכן זה נקרא מילה וזה נקרא מילה. הוא נקרא, יש מושג בהלכה, נקרא מחוסר אמנה. עכשיו, כמה האמונה זה הכי גבוה בעולם? יש מושג בהלכה נקרא מחוסר אמנה. מה זה מחוסר אמנה? מחוסר אמונה. על מי מכריזים מחוסר אמנה? אדם בא לחבר שלו, סגר עסקה. בעסקה הם סגרו שהוא מוכר לו את האוטו, ועדיין לא העבירו כסף. 3 דרגות הם בדיני ממונות, צריכים לדעת את זה. דרגה ראשונה, הסכימו בפה. עכשיו לא נכנס לסוגיה אם תקיעת כף דינה כשבועה. בואו נצא מנקודת הנחה שתקיעת כף לדעת הפוסקים בימינו אין דינה כשבועה. נתנו כיף, לא נתנו כיף, לא מעניין. מוכר את האוטו, בטח, מחר תבוא, עושים העברת בעלות, מעביר כסף, יאללה. מחרת הוא מקבל טלפון, שומע לא מוכר את האוטו, או לא קונה את האוטו. על פי ההלכה, בית דין אין לו מה להתערב בזה, אין לו מה לתבוע, אין פה עילה לתביעה. נכון אלעזר? זה לא שייך, כי זה רק בזה, שם ישמור אותך.
תזכה למצוות, שמשמח אותך. אז אין פה בעצם עילה. למה? כי זה רק בדיבור היה. אבל ההלכה אומרת, לא נוח לנו מאנשים כאלה. זה לא מקרה מדובר, שוב פעמים יש סיבה, יש סיבה. נגיד בן אדם מאוד דחוץ לכסף. הוא צריך למכור את הבית שלו 2 מיליון. בא לסגור, אמר יאללה, בפה יאללה, בואו נתחיל להעביר טיוטות עורכי דינים, בפה כבר יאללה, יש עסקה, יש עסקה. ואז בא בן אדם, המל מחרת אמר לו, שומע? אני מציע לך על הבית במקום 2, אני לך 2,200. אז מה, בגלל שהוא אמר בפה הוא צריך למכור ב2,200, הוא דוחק בכסף. זאת אומרת, אם יש סיבה נכונה, אז לא חייב. לא שהוא נשבע לו, לא חייב. גם פה יש סיבה, יש עניין. אבל אם אין סיבה מצדקת, הוא נקרא בבית הדין מחוסר אמנה. זה בן אדם מחוסר אמנה, שארית ישראל לא עשו עוולה ולא ידברו חזב. הבטחת, למה אתה חוזר בעצמך? תעמוד בדיבור שלך. זה דרגה ראשונה. דרגה יותר קשה, זה היה כסף, נתן כסף. על פי ההלכה מה הדין, אדם רוצה לקנות קורקינט. בסדר? אני אומר קורקינט כי אין פה העברת בעלות, כי יש פה עניין מנהג המדינה. ברכב, אתה לא יכול להגיד זה שלי בלי שעשית העברה בדואר, אתה צריך להעביר שם, זה הקניין היום. אבל בוא נגיד עכשיו, אתם יודעים מה? בוא נלך על רכב, יאללה, רכב. יאללה, קח על האוטו הזה 50,000 שקל. נתן לו 50,000 שקל, והנה האוטו פה, יאללה, לך קח את האוטו. מחר נעשה העברת בעלות. נתן לו 50,000 שקל על האוטו, איך שהוא בא ללכת לאוטו, זה שקיבל את המפתח קנה אותו, עוד לא הגיע לאוטו, פתאום האוטו נוסע, באו גנבו לו את האוטו. אין, הלך האוטו. הלך האוטו. כמו פה, ישב למד אלעד חזן עם הרב אביאל, תוך כדי שהוא לומד פה, גנבו לו את האופנוע בחוץ. כן? תוך כדי שהוא לומד, באו ערבים, הוציאו את הזה, גנבו לו את האופנוע, ההוא דוחף אותו. אחד על אופנוע, שם לו רגל ודוחף אותו, ברחו. התניעו, לא יודע מה היה שם. שניות, תראו אותם במצלמות של הבית כנסת, לקחו לו את האופנוע. טוב, אבל מי שלומד ברוך השם, השם לא יבאס אותו. כן, משטרה תפסו אותם בדרך פה איפשהו, פה באיילון, פה בזה. תפסו אותם, כנראה ראו שזה אופנוע לא מותנע, הוא גורר אותו וזה, זה בני מיעוטים. הבינו את הסיפור שם, לקחו לו את האופנוע, ישר זה, התקשרו לאלעד, החזירו לו את האופנוע אותו רגע. עניין של דקות, לקחו, החזירו, טיק טק. עוד לא הספיק, החזירו לו את האופנוע. ברוך השם. אז גנבו את האוטו. הוא אומר לו, מחילה, גנבו את האוטו. הלך האוטו, תחזיר את הכסף, לא קיבלתי את האוטו. אמר, מה אתה רוצה, גנבו לך? מה פתאום גנבו לך? אבל שילמת לי על האוטו, זהו, זה כסף שלי, זה האוטו שלך, גנבו לך, מה אני, זה 50 שלי. לא לקחתי את האוטו, הכסף רק אצלך, תחזיר לי אותו, זה, מה הדין? מעות לא קונות. מעות לא קונות, רבותיי, חכמים עשו, יש הלכה, חכמים עשו תקנה, כסף לא קונה, עד שלא ימשיכה. לא יחזקת את החפץ, אין קניין. תדאג שהוא יחזיק את החפץ. לכן, אם בא בן אדם עכשיו, נתן לי 10,000 שקל על הקורקינט, הקורקינט פה בחוץ. מה? לא עוזר. יש 2 מפתחות. אז עכשיו בא בן אדם פה בחוץ עם קורקינט, נתן לי 10,000 על הקורקינט, תודה רבה, הנה הקורקינט שלך בחוץ. איך שהוא בא בא מישהו גנב, נתן גז, נסע. אני צריך להחזיר לו את הכסף? כן. כי הוא לא קנה. עד שהוא לא ייקח את הקורקינט ויגע בו פיזית, הכסף אצלי בהשאלה. זה כאילו הוא הלווה לי 10,000, אני חייב להחזיר לו. לכן אתה רוצה למנוע, אז קח את הכסף ליד קורקינט, נשמה, תחזיק את הקורקינט להתראות. למה חכמים אמרו, מעות לא קונות, כסף לא קונה, עד שלא יהיה משיכה בחפץ. למה? כי היו רמאים, מה היו אומרים? נשרפו חיתך בעלי, היו אנשים עושים עסקאות, ככה היה נהוג, חיטה וזה, זה דברים שאתה לא בא לוקח, זה לא עכשיו אתה קונה בוטנים בחנות. אתה עכשיו רוצה לקנות 20 טון חיטה. אז מה, אתה בא עם שקית, לוקח? אתה משלם לבן אדם, אחרי זה מביא את הזה, זה תהליכים. ואז אתה משלם לו מקדמה או חלק מהכסף, או כל הכסף, 20 טון חיטה. ואז הוא בא עם המסעיות למחרת לקחת את החיטה. אז אתה אומר לו, שומע אחי היקר, נשרפו החיטים שלך, פרצה דלקה. מזייף דלקה, או שמה, באו שודדים, גנבו את החיטה, מחילה. וככה היו אנשים עושים, לוקחים כסף, כי נהוג לשלם מקדמה מראש, ואת המשך הסחורה לא מספקים, ומה היו אומרים? הלך.
באו החיימים אומרים, הלך תחזיר את הכסף, כי אין קניין. עד שלא יקבל את הסחורה אין קניין. יש בזה גם רמז, מעות בעולם הזה לא קונות. כי מה שלא שלך משמיים, אם לא, מה קונות? תראה איזה חידוש. מעות לא קונות, משיכה קונה. מה זה משיכה? שקיבלת את זה מלמעלה, המשכה, כידוע. שלא תחשוב, אם יש לך כסף, אתה יכול לקנות בעולם הזה. אם לא שלך, לא יהיה ברכה וזה לא יהיה שלך. מעות לא קונות. מה קונה? משיכה. אם משמיים נתנו לך וזה מומשך מלמעלה, זה שלך. אבל אם זה לא שלך ורק שילמת את זה, לא יהיה לך בזה ברכה. כי כסף לבד בלי המשכה מלמעלה, לא קונה. רבי שרון, אהבת? רבי שרון. אז זה נקרא מעות לא קונות. זה חידוש. שבא בן אדם, קיבל מקדמה על האוטו, יאללה, סוגרים עסקה, קיבל מקדמה על האוטו, 10,000. למחרת אומר לו, שמה, לא רוצה למכור, קח את ה10 שלך בחזרה, לא רוצה למכור. פה זה כבר מסובך. פה בית הדין צריכים לקלל אותו. כן. צריכים דיינים לבוא ולהגיד לו קללה. לקלל אותו. יש מחלוקת האם אומרים לו עליו או בכללי, אבל מקללים אותו. בית הדין אומרים, שמע, מעות לא קונות, אבל אתה ניצלת פה את העניין הזה, אתה לא בן אדם אמין, אתה לוקח מקדמה ואז מחזיר, זה לא מקובל. מקללים אותו בבית הדין. הבית יוסף כותב, אלא אם כן היה אנוס. אלא אם כן היה אנוס. כן, נגיד אשתו פתאום לא הסכימה ונהיה בלגן בשלום בית וזה, מה לעשות. אבל אם סתם ככה, כי הציעו לו יותר, או בלי סיבה, הוא מבטל את העסקה, מקללים אותו בבית הדין. עכשיו, מה מקללים אותו? מי שנפרע מדור המבול ומדור הפלגה, אפשר להוסיף גם את סיסרא ואת מי שאתה רוצה. הוא ייפרע ממי שאינו עומד בדיבורו. ויש שאומרים, הוא ייפרע ממך שאינך עומד בדיבורך. מה אתה מבטיח ואתה לא מקיים? עכשיו, זה נקרא מחוסר המנה. עכשיו, הקודם זה בלי כללות, זה רק, זה לא יפה. אמרת, תקיים. זה רק במשא ומתן או כל מילה שבן אדם רוצה לא, הם סיימו משא ומתן, נגמר. זה רק בנוגע למשא ומתן, או בן אדם נגיד אומר, קובע עם בן אדם משהו, אני אעזור לך בזה. לא, זה מדובר במשא ומתן. כן. זה הסוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אגיד לכם משהו, רק מפסידים מדיבורים. רק מפסידים. רק. עדיף שקט. ואני אומר לכם את זה. כמה שפחות. אפילו אדם עושה משא ומתן, כמה שפחות. רק מפסידים מזה. אלא אם כן, אתה מדבר עם ריה וההוא וזה, אתה שופך את לבך. אבל אם זה לא אדם קרוב אליך, אתה שופך את רק מפסיד. כמה שפחות תדבר, אפילו במשא ומתן. זה כלל עליה במשא ומתן. אני לא מדבר, אתה מדבר עם קרוב אליך, אתה מדבר עם אדם רחוק ממך. כמה שיותר שהוא ידבר. אתה רק תשמע. תעשה משא ומתן צריך לצאת תקן של שמיעה. ואחד הדברים הגרועים לעשות שכנע. למה? בני אדם יודעים מתי עושים שכנע. לא צריך לעשות שכנע. השכנוע הכי טוב שאתה לא מנסה שכנע. ככה זה הולך. ולכן, מי שלא עומד בדיבור למעלה, זה גם הברית. הברית קרוטה לשפתיים. מה זה לבטלה? הבטחה לא מקוימת זה לבטלה. כמו למטה, אם לא מקוים, הלמטה זה לבטלה. גם הבטחה לא מקוימת זה לבטלה. ובעיקר לילדים. תסתכלו סוכה מ"ו, עם רב זרע, לא יאמר אדם לעינוקה, אני נותן לך ולא נותן לך, הוא מלמד אותו לדבר שקר. אדם אמר לילד, אני אקח אותך, אקח אותו. ילד שגדל בבית, שהאבא, יודע הילד, תבינו, אתם לא יודעים כמה זה משמעותי. אני אקח אותך לשם, אני אביא לך. והילד חי חיים שלמים במציאות שזה לא קורה בסוף. אתם לא מבינים איזה נזק. לבן אבא שהוא אומר קצת, אבל אם אמר זה קורה. אני אביא לך, הוא מביא לו. אני אקח אותך. ואז ילד מקבל חינוך. גם אם נגיד יש לך איזה עניינים וזה, ואתה, אין, אמרתי לך, אני אקח אותך. אפילו אם לא בא לך, הבטחת, תיקח את הילדים עכשיו לאיזה טיול, לאיזה מקום, לאיזה עניין. אם לא הבטחת מתי, אז בסדר, אז תעשה את המשא ומתן. אבל מוצא שפתיך תשמור. אם לא, אל תבטיח. תגיד לו לא מבטיח. תגיד לו בלי נדר.
ואם הילד מוותר לאבא, אבא, אתה זה, אשרי הילד הזה, איזה ילדים טובים. שומעים ילדים? אם הילד אומר לאבא, אבא לא נורא, זה, כן? אשרי הילדים האלה שלא תופסים בדיבור. אז אלו 3 הדרגות. אבל אם היה קניין, אי אפשר לחזור. ברגע שהיה קניין, אף אחד לא יכול לחזור. אז מה המסר? מעות לא קונות. יש מעות קונות כליות, אותו בן אדם עכשיו שצריך לעבור דיאליזה, מעות קונות כליות, הוא אומר לי, אני מוכן, הוא מחפש עכשיו, הוא מועמד לצריך זה, הוא אומר, אני מוכן להשתלה, הוא מחפה בתור וזה, רק, עזוב, בסוף הוא חומרים, יהיה זה, הוא מועמד להשתלה. את כל הרכוש שיש לו, הכל, כל הרכוש, הכל, הוא מוכן להיות בעל חוב עני, תיגל אותי רק מזה שצריך ללכת לעשות טיפולי דיאליזה. ברור, חייב חיים, חייב אינם חיים. והנה עומד לפניו בן אדם שהכל טוב אצלו, בריא, הכל בסדר. הוא עצוב ובדיכאון על זה שהמצב שלו ביש ואין לו עוד ככה ועוד ככה ועוד ככה. וזה מה שנקרא עולם הפוך, ראיתי. אבל כל הזמן צריך להתחזק, כי יראת שמיים זה דברים שצריכים חיזוק, להתבונן. ברוך השם, תודה על השם, ברוך השם. ולכן, שואל הרבי מקלויזנבורג הקדוש, האדמו"ר מצאנז בספר חיים, שאלה אדירה, הוא אומר, כל החיים היה לי קשה, וזה האדמו"ר שאיבד 11 ילדים ואת אשתו בשואה, הקים את בית חולים, שלא יבוא אדם ויגיד, אין ייאוש בעולם, הקים את בית חולים לניאדו, מכלום. לקחו לו הכל בשואה. הוא עבר ניסיונות תופת. שבועות שלא אכל, היה אוכל חולות. וגם שהיו מגישים מרק דלוח, מרק עם אולי קלוריה אחת בצלחת, הוא לא היה אוכל, כי זה היה טרפות. בודדים אנשים שהצליחו להחזיק את מלחמת העולם השנייה, בלי להיחשל ולהכניס לפה, אפילו לא איסור דרבנן אחד. מה אנחנו נגיד? בדור של פינוקים כאלה, שכמה נכשלים בכל מיני מסעדות וכל מיני עניינים, לפחות שבן אדם מקפיד להכניס לפה רק בשר חלק. עזוב עכשיו רבנות, לא רבנות, אבל חלק. שלא יהיה שיחה בריאה, למה אתה אוכל בהמה עם דלקות? זה שיש לה דלקת בריאה, זה עניינים רוחניים, זה לא סתם השם עשה לה דלקת, הוא לא רוצה שתאכל את זה. למה אתה אוכל שיש לה דלקת בריאה? זה הנשמה שלך. תאכל, ברוך השם לא חסר, או מסעדות איפה שאתה לא הולך, צצים מסעדות בכל מיני חורים. אתה עושה כוכבית קבב, מגיע אליך תוך 40 דקות, ואם לא, אתה נותן כנס לוול, אתה עושה את... מגיע, זה דור של פינו, איפה היה פעם דבר כזה? פעם בשביל לשחוט היית עובר מסעות שלמים כדי לאכול עוף. אתם יודעים מה פעם בן אדם היה צריך לעבור כדי לאכול שניצל? זה מסובך. היום ברוך השם דרך הסופר ממלא שקיות, שם טק, טלפון, הבית, הכל מגיע, מה שאתה לא רוצה. יש היום אוכלים, אתה לא מכיר אותם, מקסיקנים, דברים, אתה אפילו, יש חנויות, מה זה? אתה צריך מחקר רק, מה זה האוכל הזה? כל מיני דברים, ברוך השם, יש בשפעים. אבל כגודל הנגישות, ככה גודל הבעיות בהלכה. היום התעשייה מלאה היום. פעם כמה זמן לוקח לתרנגול לגדול? כמה חודשים. הולך למכון כושר, אוכל, עושה ספורט. היום אתה עושה מרק עוף, הכל מזרזי גדילה, הורמונים ומים אנטיביוטיקות, כולו מוזרק. סטרואידים ומזרזי גדילה ואיזה כולו זה. כן? והעוף גודל בכמה, אתם יודעים, כמה שבועיים. מהרגע שזה, שבועיים. פרקים אותו ויאללה לשחיטה. ושמים אותם בלול סוללה, כזה ככה כולם שם, כולם נמקים והכל השם ירחם מחלות שמה. ועם פליירים חותכים להם את המקור כדי שלא ירביצו אחד לשני, לכו היום ללול, כל התרנגולים כולם קרוטי מקור. כמה צער בעלי חיים, אנחנו זה הדור. יש רבנים שלא אוכלים ביצים רגילים כאלה, לא מוכנים. אני מקפיד, משתדל להנגיש רק ביצי חופש אורגנל אבל. יש ביצי חופש, אתה מרגיש, אתה רואה את הצבע של החלמון, אתה רואה את האוכל, אתה מרגיש את הטעם של הביצה, אתה כבר לא יכול לגעת בביצה רגילה. אתה מרגיש. לא, וזה הרבה שקרים כמובן, אבל אם זה ביצה טובה, אתה מרגיש את זה.
אבל כל התעשייה היום בשביל ביצים, ככה מתעללים בחיות היום בכמויות שאי אפשר בכלל להבין. וגם עובדים עליהם. תרנגולת ממוצעת מטילה פעם ביום. היום עושים להם פרוז'קטורים בלילה, כדי שכל החילוף חומרים שלהם בגוף מטילה 2 ביום. זה האיכות יורדת. פעם ערך קלורי של ביצה אחת, 10 ביצים של היום. Okay. מה אומר? עכשיו, כבד אבז, מה זה כבד אבז? נניח גם אם עשו איזה ליין כשר או משהו, פעם היו עושים להם צינורות סיליקון, אבל מה זה? אתם יודעים מה זה כבד אבז? לוקחים אבזים, בארץ החוק אוסר, אין בארץ ייצור של כבד אבז, אסור. זה מחול, מכניסים לאבז, הרי אם תיקח אבז רגיל, הכבד שלו יהיה לא טעים. אתה רוצה כבד אבז, צריך לפטם אותו, זה כל העניין. לוקחים צינור, דוחפים לו אותו, תחשוב, עושים את זה עליך. צער בעלי חיים, דאורייתא. רבי יהודה הנשיא סבל כמה שנים צער של איסורים, בגלל צער בעלי חיים, רבי יהודה הנשיא. דוחפים להם צינור לתוך הוושט, ומכניסים להם אוכל בכוח לתוך הבטן. עד שנהיה להם, הגוף שלהם מלא שומנים, והם מתים מזה, וכל הוושט שלהם קרעים, והכבד שלהם כולו חולני. אתה הולך לרופא, הרופא אומר לך, תגיד, יש לך כבד שמנוני, שומני. לא טוב, תפסיק עם האלכוהול, תפסיק עם כל השטויות, תתחיל להזיז את הגוף. מה זה כבד אבל? זה כבד חולה. זה כבד שומני, זה כבד ערוס. וזה משכן לסטרא אחרא לדמים האחורים. וזה נחשב היום לאנשים כבד אבז. אז נכון, יש כשר, יש כבד אבז כשר, אבל כשאתה רוצה להתקרב לקדושה, משוך ידך מזה. זה הכל זה לעומת זה עשה אלוקים. בסוף כולם מתים. שורה תחתונה, כל הבצר חציר. אז תתחיל, תתן עבודה. קצת פחות מזה, קצת פחות מזה. מה יקרה עכשיו אם לא תאכל? יש, ברוך השם, חסר אוכל. גם אם נניח זה כשר, אבל אדם בא, צעירות הבריאה של השם, האבז הזה מסכן, ככה עשו לו, בשביל שאתה תתענג על כבד חולה, שומני. זה מכניס יראת שמיים. מושך ידו מזה. הבנתם? זה העניין. ושואל הרבי מקלויזנבורג, אומר, מה ראו מה התורה, שני הפסוקים האלו שיש לך נונים הפוכים. נון זה רמז לחרון אף, חרון. הבאנו את זה גם כן על 50 שערים, זה הנון. לכן משה נקרא במקום משה מנשה, כדי שלא לבזות אותו שיונתן יצא נכד שלו. בספר שופטים, פרק י"ח, שם כתוב יונתן בן גרשום בן מנשה. ורש"י אומר, זה לא מנשה, זה משה. לא רצו לבייש אותו, שהנכד שלו יצא לתרבות רעה. הנכד של משה רבנו יצא לתרבות רעה. למה? לא השקיע מספיק זמן בעניינים האלה. ככה המדרש אומר. היה יותר מדי פרוש, פירש מן האישה, אבל מי התיר לפרוש מן הילדים? אפילו משה רבנו לא הצליח בחינוך הילדים. מפחיד. למה? לא הקדיש זמן מספיק. התורה אמר כשבחו 3 דברים, השם עושה מדעתו והשם הסכים עמו. אני אומר לזה רמז לא פשוט. פירש מן האישה, השם הסכים עמו, כי ציפורה הייתה ראויה לכך, הייתה אישה חזקה. אבל פירש מן הילדים, מנין? וקרה מה שקרה. אין, תורה לא מונחת בקרן זווית, יש פה גם אמירה. אתה יכול לקבל תורה מסיני ואתה יכול להיות משה רבנו, וכל התורה זה משה. אבל הילדים שלך, אם לא תחנך, לא יקבלו את זה במתנה. ירושה תקבל, תורה לא מקבלים בירושה. לכן כתוב, בית הארון, ברכו את השם. בית הלוי, ברכו את השם. ירא השם אין בית. למה? זה בית עובר בירושה. אתה כהן, אתה לוי, בית ישראל, אתה יהודי, זה עובר בירושה. כהן לוי ישראל. אבל יראת השם אין לה בית, זה לא עובר בירושה. אין. לא אכפת לי מה היה אבא שלך. אבא שלך היה לוי, תהיה לוי. אבא שלך היה כהן, תהיה כהן. אבא שלך היה ירא שמיים, לא בטוח תהיה ירא שמיים. אתה תהיה ירא שמיים, אם אמא תבכה תתפלל, אם אבא ישקיע זמן. עכשיו זה נקרא, רבנו כותב, רחמים נפולים שנפלו לסטרא אחרא. מה זה רחמים נפולים? אני אתן לכם דוגמה. אבא כל היום עובד. עכשיו, איך הוא משקיט את המצפון שלו? הוא מבין שהוא יותר מדי עסוק בחומר. בסדר, פרנסה זה חשוב, אבל מה עם תורה? תקבע גם לתורה. לא, אלה שלא יחסר לילדים שלי. בסדר, אז אתה עובד כל היום, אבל אתה לא עם הילדים שלך. ומה לא יחסר להם? אייפונים ועניינים וכל מה שצריך וחולים וטיולים. בסדר. אז הרחמים שלך נפלו לקליפות. ובפועל, זמן עם הילד שלך אתה עושה? לשבת איתו, ללמוד איתו, לדבר איתו, שיחת חברים, הוא פתוח, אתה יודע מה עובר עליו?
זה כמו פעם שמענו מהרב דיין פה, אתם מכירים, זכרו לברכה, היה יהודי מיוחד. נעים הליכות. אתה זוכר אלעזר את הרב דיין? נעים הליכות. הכל רגוע, מתק שפתיים. אני זוכר את הרב דיין, והרבה דברים לטובה. היה אדם מיוחד, מאוד מיוחד. הוא היה רב בית הכנסת, היה יושב פה. אני זוכר איך הוא היה מדרבן אותנו, עוד היינו צעירים, גיל 14, 15. אמר לי, פעם הראשונה דרשתי, אתה דורש ליל שבת פה. עוד לא הייתי בן 15, 14, עכשיו פחד במה. פחדתי. אני זוכר פה ליל שבת, נדרתי צדקה לפני, אמרתי השם, אם הדרשה הולכת טוב, בעזרת השם 50 שקל לצדקה. אז היה פה הרב דיין, והרב דיין סיפר לנו פעם, למשל ידוע, אבל על אותו אחד שכל הזמן הילד רצה לדבר עם אבא, רצה שיחה עם אבא, אבל אבא כל הזמן עסוק בעסקים. כל הזמן טלפונים מפה ושם, אבא כאיזה עורך דין, מפה משם עניינים, מזכירים, פק, טק, טק, כל היום ביזנס. איש עסקים, גדול. אין לו זמן לנשום, חברות פה ועניינים ופה ומס הכנסה ופה ושם. אבל הוא מדבר, הביזנס הוא מדבר. מחול, הארץ, עסקים פה, עסקים שם, כל הזמן. והילד אף פעם אין לו... הרחמים של האבא זה לא בלשבת עם ילד, זה בלתת לילד אייפונים ולתת לילד חולים ודברים כאלה. בסדר, אבל הילד צריך אותך. אז הילד יתקשר לאבא במספר שהוא לא מכיר. אז אבא חשב זה איזה משהו עסקי, ענה. או לא, אבא זה אני. או לא, מי אני? אמר לו, אני יונתן, הבן שלך. אבל אתה פה בבית. אתה פה, למה אתה מתקשר אליי? אמר, אני רואה, אתה מדבר עם כולם בטלפון, אז אמרתי, אולי גם איתי תדבר בטלפון. אולי בטלפון תדבר איתי גם כן. אז זה מאוד פשוט. אז זה נקרא, אומר רבנו, זה רחמים שנפלו למקום לא טוב. אתה לוקח את הרחמים, הילד לא צריך את זה. זה רחמים לא נכונים. רחמים לא נכונים. אז אומר הרבי מקלויזנבורג, למה דווקא שתי הפסוקים האלה והי בנסוע נחשבים ספר תורה שלם? למה? שתי הפסוקים האלה נחשבים ספר תורה שלם. כי הפסוקים האלה, רבותיי, הם מדברים על המסע של האדם. זה העיקר, זה המסע. שאתה בבית מדרש, זה נקרא ישיבה. למה אומרים? בחור ישיבה, בחור ישיבה. מכירים נכון? ישיבה? מה ההפך מישיבה? עמידה. אבל כמשל, מסע. יושב, זה רמז לקיבעון. יושב בחולון. איפה יושב רב פלוני? איפה הישיבה שלו? כן, חונה. מלאך השם סביב ליראה. יש חניה ויש פסיעה. אז העניין, גם היום, בחור ישיבה. אבל עיקר עבודת השם היא במסע ולא בישיבה. ולכן אומר הנועם אלימלך, אומר הרבי מקלויזנבורג, אומר, עבודת השם נקראת ישיבה, ועבודת העולם הזה נקראת מסע. עול, או ניסוע. וגבאי לשון צער. אז אומר לך, שעיקר העבודה היא לא בישיבה אלא במסע, וזה ספר תורה שלם, וזה חומה שלם. ביום יום שלך, במשא ומתן שלך, בעניינים שלך. והיא בנסוע, זה עיקר המסע. ולכן יש שם פיי אותיות כנגד ברית, למעלה ומטה, פיי. ללמדך, שמי שיש בו את הפיי האלה, ניצול מדינה של גיהנם. לכן יהודי זה בחינת ספר תורה. ומה ספר תורה שיש בו פיי אותיות? מצילין אותו מן האש, רמז ליהודי שיש לו פה של מעלה ופה של מטה, ניצול מדינה של גיהנם. ולכן, משה כתוב פה אל פה אדבר בו. למה כתוב פה אדבר בו? מה זה פה אל פה? זה פה אדבר בו. כי הוא שמור למעלה ולמטה. הוא צדיק. הוא נקרא נאמן. איפה מצינו שמשה נקרא נאמן? כי עבד נאמן קראת לו. שנזכה בעזרת השם להיות נאמנים לשם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.